זה הגירוש השלישי של כפר וולג'ה, גירוש ב-48 שהיה, והגירוש של 67, סבא שלנו וכולם שעזבו את הכפר, ועכשיו זה חס וחלילה החלטה קשה כזאת מסוכנת, זה גם הגירוש השלישי ל-400 איש לפחות יוצא מהבתים שלהם, אין להם מקום לגור. וולג'ה, שכונה ירושלמית היושבת במובלט מחוץ לגדר ההפרדה, בשטחה המוניסיפלי של עיריית ירושלים, בה חיות כ-120 משפחות. המראה הפסטורלי של בתים נמוכים בין טרסות חקלאיות ירוקות, מסווה את מסע הגירוש המתמשך שמדינת ישראל דנה את התושבים אליו. פליטים, נטולי זכויות, על האדמה שלהם ושל אבותיהם. וולג'ה היא קורבן נוסף של מציאות פוליטית בלתי אפשרית שמנהלת מדינת ישראל על גבם של תושביה הפלסטינים. בית המשפט העליון יצטרך להכריע בימים הקרובים את עתידם של 400 נשים, גברים, ילדות וילדים שצו הריסה תלוי ועומד מעל הבתים שלהם. 38 בתים, כשליש מבתי הכפר. קיבלתי כתב הריסה ואני לא ישן בלילה, אני חושב על מאיפה יביא כסף עוד פעם לחס בעליה לבנות עוד בית, אין מקום לגור, אין לי מקום אחר כך לגור. כל החיים שלי, כל הכסף שעשיתי, עשיתי בתקופה הזו שבניתי הבית הזה לשמור על משפחה והנכדים וילדים שלי ושתיהם. כבר ב-1596, ברישומי מס עותמנים, מופיע הכפר וולג'ה. בתצלום אוויר בריטי מ-1945 רואים את מיקומו המדויק מתחת למנהדיו של היום. על פי סקר היישובים הבריטי מאותה שנה, חיו בכפר 1,650 תושבים שהחזיקו שטח חקלאי של למעלה מ-17,000 דונם. אדמות וולג'ה החדשה הן המעט שנשאר לאחר שהקהילה נעקרה מן הכפר ב-48, אחרי סיפוח והפקעות 67, אחרי גדר ההפרדה ואחרי התנחלויות. כשישראל סיפחה את החלק הצפוני של וולג'ה ב-67, היו בו סדר גודל של 22 בתים. Okay? עכשיו, ב-54 שנים מאז, מטבע הדברים, האוכלוסייה גדלה, אנשים בונים לעצמם בתים, אלא שהמדינה מצד אחד סיפחה את החלק הזה של הכפר, מצד שני מעולם לא הכינה לו תוכנית מתאר. אנשים לא יכולים לקבל היתרי בנייה, וככה כל הבנייה נחשבת לא חוקית. זה מה שאנחנו אומרים כל הזמן, אנחנו באים, בונים לכם, ואתם באים ועושים לנו. אנחנו בונים לכם המדינה, ואתם עושים לנו החיים. לפני 3 חודשים החלפתי להם החדר, אמרתי להם, זה החדר, אתם נשארים בחדר הזה עד שתגדלו, עד שתסיימו בית ספר, תכנסו לאוניברסיטת, אני לא אומר להם, זה עוד כמה חודשים, עוד זה הרסו, זה חס וחלילה יקרה. ב5 השנים האחרונות הרסה מדינת ישראל 42 בתים בכפר, בטענה שאלו נבנו ללא היתרי בנייה. אלא שמאז הסיפוח ב-67 לא אושרה תוכנית מתאר לשכונה הירושלמית. אם סיפחת את זה, אז זה שכונה של ירושלים. את חייבת להכין לתוכנית מתאר? מסתבר שלא. אז התושבים הבינו את האיום הזה, והם כבר לפני 15 שנה הכינו תוכנית מתאר, שזה מאמץ נורא גדול, זה דבר מאוד מורכב, אף בן אדם לא אמור להכין תוכנית מתאר לשכונה שלו. והתגובה של הוועדה המחוזית לתכנון ובנייה הייתה, יפה שהכנתם, אנחנו לא מסתכלים על זה. גם לא הספיקו שהביאו בולדוזרים וחיילים והרסו לנו את הבתים האלה. גם הם נתנו לנו נייר לשלם עבור הבולדוזרים, לשלם 20,000, 30,000 שקל, שגם אתם באתם, הרסתם את החיים שלנו, הרסתם את הביתים שלנו, הרסתם כל החיים, ואתם גם רוצים שאנחנו נשלם עבור החיילים וההריסות שעשיתם לנו. כמה זה כואב, אתה לא יודע כמה זה כואב.
ההתעלמות המכוונת של ישראל הרשמית ניכרת גם על גבי מפת העיר באתר של עיריית ירושלים. המפה מפרטת נקודות שירות עירוניות בשכונות השונות, בתי ספר, פארקים, נקודות מחזור ועוד. אפילו בכפר בתיר הסמוך יש מספר נקודות ציון. בעוד וולג'ה נותרת נטולת אינפורמציה. שטח הפקר. ככל הנראה זה עניין פוליטיקאי. כאילו יש להם תוכנית כלשהי. אולי שיחברו את האזור הזה עם כפר עציון. אז הם לא רוצים, לא מעוניינים שיהיו תושבים ואנשים ערבים. הם צריכים את האדמות ריקות פה. מעבר לוואדי, בוולג'ה הישנה, השקדיות ששתלו סביהם של אברהים, חסן ומואנד, פורחות בוורוד. גלדי האבנים של הבתים הארוסים משני צידי הוואדי מעידים שהנכבה לא הסתיימה כאן ב-48. למעשה היא לא הסתיימה מעולם. לקחתי אדמה מהורים. בנינו בו, אין לנו מקום אחר. מחס בחלילה כמה משהו, אין מקום אחר. בדיון בבית המשפט העליון תינתן לישראל הזדמנות להחזיר מעט צדק אל חייה של קהילת וולג'ה, שחוויית הפליטות רודפת אותה כבר 74 שנים.